מערך הכבאות באמצעות תחנת ראשון ובפקודה מחוזית הגיעו לפה באופן מיידי. תוך כמה דקות ראו את אתר ההרס באזור התעשייה פה של ראשון, ביצעו סריקה מיידית כדי לאתר לכודים ולחלץ אותם. לשמחתנו, אנחנו אחר סריקה גורפת של כל מטר ומטר בתוך האתר. יש פה נזק גדול מאוד למבנה שנבנה, אבל עד רגע זה אין סכנה ואין לכודים פה במקום. האירוע הוא בשליטה. עד כאן.